שלום, my fellow warriors, hope you're doing great. וואו, דינקה, את יודעת גם לדבר בעברית? בעברית צולעת, אבל בסוף מבינים משהו. לאלה שלא מכירים אותי, היי, אני דינקה, יוצרת תוכן שקשור לגיימינג, סטרימינג וליגת האגדות. ליג אוף לג'נדס ולוג'יטק השיקו ליין מוצרי גיימינג חדשים בהשראת KDA. וכסימבית מספר אחת של להקת הפופ הזאת, וזאת שבגללה הגרפיקאים החליטו להלביש את אבלין ברצועות שחורות. We're figuring out like Eve's outfit. All we gotta do is make sure we make Tenebrix proud. לוג'יטק ישראל וקבוצת לול ISC פנו אליי כדי לעשות אנבוקסינג לדבר. אז without further ado, בואו נתחיל. המהדורה המיוחדת הזאת כוללת אוזניות אלחוטיות, מקלדת מכנית, עכבר גיימינג ומשטח רחב לעכבר. במארז ישנן גם אוזניות אין-איר, אבל בשלב הזה הן עוד לא נמכרות בישראל. את הלינקים לכל הפריטים אני אשאיר לכם בדסקריפשן למטה. אז נתחיל מהמשטח לעכבר. לי אישית אף פעם לא היה משטח ענק לעכבר, תמיד הסתפקתי בגודל הסטנדרטי כמו ה-G640 שכבר יש לי כמה שנים. האיכות הדפסה היא בין אחת הטובות שראיתי, והגימור של התפירה בצדדים זה משהו שאני אישית מאוד מעריכה ואוהבת. משטח חלק, יציב, עם כל ארבעת הקווינס שלנו והלא רלוונטית. מפתיע אותי שעם איכות כזאת לוג'יטק לא הוציאו עוד פדים מודפסים. לוג'יטק, אם אתם צופים בי, אל תוותרו על הסטונקס. חבל. לכל פד צריך גם עכבר, ונראה שגם פה לוג'יטק לא פספסו. לאלה שאוהבים עכברים כלילים, זהו ה-G305 Lightspeed, עכבר ויירלס, קליל ומדויק, מצוין כעכבר גיימינג ראשון ואופציה נהדרת לאלו שרק רוצים לשפר את חוויית המשחק שלהם. אני אישית אוהבת את ה-G502 כי הוא כבד יותר ומותאם לי יותר ליד, השטג דינקה ידיים גדולות, אבל בסופו של דבר זה באמת תלוי בכם ובהעדפה האישית שלכם. הבא אצלנו זה מקלדת הלוג'יטק פרו. למקלדת הזו, כמו לכל מקלדת של לוג'יטק, רגליים קטנות וחמודות שימנעו את הזזת המקלדת. עיצוב נקי, אסתטי, ועם הלוגו של ליג בצד. המקשים במקלדת הם מקשי GX Blue, שנותנים את הקליק הזה ששחקנים אוהבים. אם אתם פחות בקטע של קליקים אגב, אני ממש ממליצה לכם על הרומר G Tactical שיש לכם ב-G810. אגב, לא אמרו לי להגיד את זה, אני פשוט ממש אוהבת את המוצרים האלה. ודבר נוסף הוא שבמקלדת הזאת אין נאמפד, מה שאומר שזה יותר נוח וקומפקטי מבחינת גיימינג. המוצר הבא הן אוזניות גיימינג אלחוטיות, ה-G733. מעבר לזה שהעיצוב שלהן אסתטי במיוחד, הן אחת האוזניות הנוחות והטובות ביותר מבחינת סאונד. וזה מגיע ממישהי שמשתמשת באודיו טכניקה M50X. מבחינת מיקרופון הייתי אומרת שכאוזניות גיימינג הן עושות את העבודה מצוין, אבל כמובן שאי אפשר להשוות בין זה לדבר האמיתי. האוזניות סופר גמישות, אז תצליחו לשבור אותן רק במידה וממש תשתדלו, ואם אתם פחות מתחברים לעיצוב הרצועה של האוזניות, אל דאגה, כי גם אותן ניתן להחליף במידה ורוצים. והמוצר האחרון והחביב שעוד לא נמכר בישראל, ה-G333. אוזניות אין-איר איכותיות שמתחברות לכל מכשיר שתרצו. מעבר לזה שיש להם עיצוב ייחודי, יש להם גם אחלה סאונד, והן מגיעות לכם עם דונגל Type-C. נחמד מצד לוג'יטק לכלול את זה בערכה. שוב תודה ללוג'יטק ישראל ולול ISC על ה-great opportunity הזה. לינק למוצרים אני אשאיר לכם למטה בדסקריפשן. שוב תודה והמשך יום מקסים. Bonjour